אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, היום אני מביאה בפניכם הצעת חוק שאמורה לתקן ולעגן את השמירה על המקומות הקדושים לעם ישראל, שמירה על הכותל המערבי, שמירה על הר הבית, שמירה על מערת המכפלה. הצעת החוק הזאת כבר קודמה על ידי, כבר בכנסת הקודמת, בהשראת יוזמה מבורכת של ארגון בידינו למען הר הבית, שהרים את הכפפה וזיהה את הלקונה בחוק, הן לגבי הר הבית והן לגבי מערת המכפלה. חשוב לציין שברשימת המקומות הקדושים של מדינת ישראל, שנקבעו כחלק מתקנות השמירה על מקומות קדושים ליהודים, תשמ"א 1981, נמצאים בין השאר האתרים הבאים: הכותל המערבי, יד אבשלום, קבר רבי שמעון בר יוחאי, קבר זכריה ועוד. כולם כמובן ראויים וקדושים וחשובים, אך הר הבית, מה לעשות, למורת רוחם של רבים, הוא המקום הקדוש ביותר לעם היהודי, ודווקא הוא, נפקד מן הרשימה. את המצב הזה ניתן לתקן בצורה מאוד מאוד פשוטה, באמצעות תיקון פשוט ותוספת חקיקה על ידי חברי הכנסת בבית הזה. במסגרתו התווסף הר הבית לרשימת המקומות הקדושים במשרד הדתות. באמת כל כך פשוט וכל כך ישים, אך יחד עם זאת לא נעשה. בכנסת הקודמת, לצערי, בגלל המצב של ועדת השרים לענייני חקיקה שהפסיקה לפעול, ובכנסת הזאת, מה לעשות, כי יש פה יותר מדי פייק אנשי ימין ופחות מדי אידיאולוגיה, מוסר וערכים. עכשיו אני מבינה שלאור העובדה שראש הממשלה בפועל הוא האדון מנסור עבאס, שנמצא כאן איתנו במליאה, אני מבינה שהמקומות הקדושים פחות נמצאים בראש מעייניו, וזה מובן, זה ברור. אז מילא ראש הממשלה מנסור עבאס, אבל את ראש הממשלה, ראש ממשלת הבובה על החוטים, נפתלי בנט, שרק היום באמת ראינו פה, רק היום, איך הוא נלחם בגופו, באמת לא ראיתי אותו ככה הרבה זמן פועל עם כל הגוף וכל הנשמה, ככה עמד פה אל מול חברי המחנה הלאומי, שאך לא מזמן הוא היה שותף שלהם לדרך, נלחם בגופו ממש על מה? כל זה רק בכדי למסור את המדינה שלנו, את הארץ הקדושה הזו של העם היהודי, לידי האחים המוסלמים, מה לעשות? אז אותו גם מן הסתם הצעת החוק שלי לא תעניין, להפך, אם כבר היא בעצם לא משרתת את מטרת העל שלו, את האג'נדה, שזה לשרוד כראש ממשלה הנוכל ביותר בהיסטוריה של העם היהודי, ובכלל זה די מחטיא את המטרה שלו, יש לציין, של להשאיר כתם מכוער ביותר על המחנה הלאומי, שהוא אמור להשאיר כאן לדורי דורות. אבל, ולמרות הכל, היינו מצפים מאותו יו"ר מועצת יש"ע ואיש האמת, הוא וחבר מרעיו המתחזים לימין, להפסיק לשנייה את ניהול ממשלת הזדון הזו, ולהסתלקל עמוק עמוק אל תוך המצפון שהם כבר איבדו מזמן מזמן. אבל, מה לעשות? השליחות שלהם, זו שהתחיל איתה, באמת, אותו צביקה האוזר, אותו אלקין, אותו גדעון סער, אותה שרן השכל, אותם אנשי ימין, אותה שליחות נעלמה כבר מזמן. ולמה הרי ברור שהיא נעלמה? שהרי גם אצלהם לא יכול להיות עוררין על כך שמערת המכפלה והר הבית קדושים לעם היהודי. אין עוררין על זה. נכון ששר החוץ שלהם באמת ויוצר ברית האחים הקדושה הזאת, לפיד, שכח שהר הבית הידוע המקום הקדוש ביותר לעם היהודי, אבל זה לא משנה את האמת. אז אתם באמת יכולים לעשות הרבה רע, המון רע, אבל לשכתב את ההיסטוריה של העם היהודי, את זה, מה לעשות, אתם לא יכולים לעשות, למרות שיש פה ממשלה שכבר מכרה את כל ערכיה. הרי מה יותר הגיוני ומתבקש מלהסדיר בחוק את מעמדם של המקומות הקדושים האלו? כי למי ששכח או התבלבל, מדינת ישראל היא עדיין, מדינת היהודים. אבל מסתבר שאולי לא לעוד הרבה זמן. למרבה האבסורד, וזה אבסורד שלא רבים יודעים, הר הבית ומערת המכפלה אינם כלולים
ברשימת המקומות הקדושים הרשמיים של מדינת ישראל, ולמעשה מעמדם אינו מוסדר לא בחוק ולא בתקנות כלשהן, ולא הוסדר מעולם, דבר שמהווה פגיעה קשה בזכויותיהם של יהודים ולאפליה מהותית בינם לבין אוכלוסיות אחרות באתרים הקדושים. ואנחנו רואים, אנחנו רואים יום יום מה קורה שם. יש כאלו שטומנים את ראשם בחול, יש כאלו שלא רוצים לדבר על זה, זה מין איזה טאבו אסור כזה שאסור להזכיר, אבל אנחנו רואים איך צד אחד אוגר סלעים שהוא רוצה לנפץ על צד אחר, והצד השני מעז להגיד שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ועל זה עוצרים אותו, משפילים אותו, מביישים אותו וגוררים אותו כאחרון הטרוריסטים. אבל מה לעשות? מעמד החדש זה, מעמד החדש הזה, שאני רוצה להעביר היום בהצעת החוק, יבטיח מתן עונש מאסר לכל אלו שרוצים לפגוע דווקא בקדושת המקום. ודווקא לאלו שמשחקים שם כדורגל, לאלו שיורקים, לאלו שמבזים, לאלו שאוגרים מאגרי נפץ, דווקא לאלו, ולא לאלו שכל חטאם הוא לרצות להתפלל לקדוש ברוך הוא במקום הקדוש ביותר לעם היהודי. התיקון הוא כל כך פשוט וכל כך חשוב, שייתן להר הבית הגנה מחוק המקומות הקדושים, והוא אפילו יוגן מפני חילול שבת ומועדי ישראל כמו באתרים אחרים, שלא לדבר על כל השאר. אני פונה מכאן לחברי ועדת השרים לחקיקה ולח"כים החברים בקואליציה הזאת, ואני שואלת, אתם באמת מעדיפים לקדם יוזמות למען בדואים בנגב, למען חוק חשמל, על פני הסדרת מקומות קדושים לעם היהודי? לאיזה תהומות תידרדרו? כמה נמוך תרדו בשביל ג'וב וכיסא? דווקא אתם, אלה שבאו מנורווגיה הקרה, כל הנורווגים החדשים, אתם אולי חדשים פה, אבל יש אחרים. יש כאלו שהיום הם שרים, הם סגני שרים, הם יורים של ועדות, להם עוד היה מצפן וערכים, רק לא מזמן. מה קרה לכם? עד כדי כך אתם בובות על חוט שנשלטות על ידי מועצת השורא? עד לאן תדרדרו? ולמחנה הלאומי, שאני יודעת שמאזין עכשיו לדברים האלו, אני רוצה לחשוף בפניכם איזה סקופ קטן שכנראה לא שמעתם עליו. מין טריק חדש שהקואליציה הזו חושבת שהיא עובדת עליכם איתו. אותם שרים ימניים לכאורה, נפתלי, איילת, גדעון, אלקין, שרן, אורבך, שאני מדברת כבר שעה על מקומות קדושים אבל לא מכבודו אפילו להאזין, כל אלה ועוד כמה שרים אנטי-ציוניים מצאו דרך חדשה להפיל הצעות חוק של האופוזיציה. הם דוחים אותם בכמה חודשים, בשאיפה שזה ימסמס בעתיד את הזיכרון הקצר של הציבור. הם כבר לא מתנגדים, כי הם הבינו את הנזק התודעתי שזה עושה להם בציבור ובמחנה הלאומי, אז הם דוחים בחצי שנה את החוק בכל מיני טענות טיפשיות כאלו ואחרות. אז אולי הם חושבים שנהפוך להיות סוג של ילדים טובים ולא נאמר להם את האמת בפנים, ואז הם יעשו לנו איזה טובה ויעבירו לנו איזה חוק או איזה תקנה באיזה ועדה. אבל הם לא מבינים שאת האמת, את האמת אי אפשר לשבור. אז אני רוצה להגיד לכם לסיום, היום ראינו את מופע האימים של נפתלי בנט, שעמד פה כנראה לכמה דקות, השתלטה עליו ההבנה של הנזק שהוא עושה היום לעם היהודי, והוא עמד כאן והגן באמת בגופו על חוק החשמל. והמסכה לא זאת, לא המסכה החיצונית, המסכה הפנימית שלו כנראה נפלה לכמה דקות מועטות והאמת יצאה לאור. תקשיב חבר הכנסת מרגי, אז אני מצטטת אותך, מה ראש הממשלה נפתלי בנט, ואומרת לך בשם רבים, רבים מהמחנה הלאומי ומעם ישראל, נפתלי בנט, עוף לנו מהעיניים. עוף לנו מהעיניים, נפתלי בנט. ואני מציעה לך, שלפני שאתה מדבר לחברת הכנסת אורית סטרוק, שעושה עבודת קודש עצומה, שאתה לא תוכל לחפר על אחת כזאת עוד שנים רבות עם החטאים שאתה עושה, של נעליך מעל רגליך לפני שאתה מדבר על חברת הכנסת אורית סטרוק, צבוע, נוכל ושקרן שכמותך. ובשונה ממך,
חברת הכנסת דורית סטרוק עובדת למען ארץ ישראל השלמה, אותה ארץ שאתה כבר מזמן, מזמן שכחת, קברת אותה איפשהו עם המצפון והערכים והמוסר. ואני מסיימת בלהגיד על החוק. אז מכיוון שאני יודעת שדחייה של 5 חודשים זו רק המטלה, אינני מקבלת את הדחייה, ואני מבקשת להעלות את הצבעת החוק, את הצעת החוק, להצבעה שמית, ואני לא מבקשת מכם, חברי הקואליציה, להצביע בעד. אני לא מבקשת. אני מעדיפה לשאת תפילה לבורא עולם, שאולי, אולי, יתה את לבכם חזרה מן הרוע אל הצדק. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו עדיין בכנסת, אז אני מבקש, מי שתשיב מטעם הממשלה תהיה שרת הפנים איילת שקד, בבקשה. בבקשה, לרשותך 10 דקות. אדוני יושב הראש, חברי הכנסת, התבקשתי להשיב על הצעת חוק זו בשם השר לשירותי דת. מדובר בהצעת חוק שאינה מממשת את מטרותיה של יוזמת הצעת החוק עצמה, כפי שמשתקפים בדברי ההסבר להצעת החוק. יוזמת הצעת החוק מבקשת להגדיר בחוק ראשי, חוק השמירה על המקומות הקדושים 1967, כי המקומות הקדושים הם אך ורק הכותל המערבי והרחבה שלו, הר הבית, מערת המכפלה ואתרים נוספים המפורטים שיפורטו בתקנות שיותקנו מכוח החוק. דהיינו, מקומות קדושים ליהודים, בעוד שכיום החוק מתייחס גם לשמירה על מקומות הקדושים לבני דתות אחרות. המקומות הקדושים לעם היהודי מפורטים כבר היום בתקנות השמירה על מקומות קדושים ליהודים, תשמ"א 1981, להלן התקנות. בהתאם לכך, השר בוחן מעת לעת האם נכון להוסיף אתרים נוספים לרשימה שבתוספת. חשוב לציין כי גם אם אתר אינו נכלל ברשימה שבתוספת לתקנות, אין משמעות הדברים, כי אין המדובר במקום קדוש שלא חלים עליו החוק והתקנות. שכן, כפי שנקבע בפסיקה, הרשימה שבתוספת לתקנות איננה רשימה סגורה של מקומות קדושים ליהודים. על כן הממשלה מתבקשת להתנגד להצעת החוק. חברת הכנסת מאי גולן, רוצה להשיב בבקשה. 3 דקות לשוטף. 3? איילת, את יודעת, אני באמת יודעת שאת לא מאמינה במה שאמרת עכשיו. ולעניין התגובה הלקונית על הצעת החוק להסדיר את המקומות הקדושים, הרי דווקא היום, כשאת וחברייך הסדרתם את הנגב ואת הטרור של הפורעים ואת החשמל של מי שרוצה לכבוש את המדינה הזאת, את מסרבת להעביר חוק של הצעת חוק שמסדירה את המקומות הקדושים. אני רוצה להגיד לך, איילת שקד, נפתלי בנט, אני רוצה להגיד לכם שאתם צריכים להתבייש בכתם המכוער שתשאירו על המחנה הלאומי. אתם צריכים להתבייש שאתם הולכים נגד העם היהודי. אתה שהיית יו"ר מועצת יש"ע, אתה שקיפצת בין הגבעות, אתה שהסתכלת לאנשים בעיניים והבטחת להם שברגע שתהיה בעמדת כוח לא תיתן לפגוע בקדושת העם היהודי. אתה היום מסדיר חשמל לטרור. אתה נותן כוח וגב למחבלים שרוצים להשמיד את מדינת ישראל. ואת הילד שהלכת איתו להרפתקה, שפירקה את המחנה הלאומי, שבגללכם אין לנו היום ממשלה ימנית, לפחות הייתם צריכים להתבייש ולא לתת לחוק הזה לעבור. לא ישכחו לך את זה, מר בנט. היום שתקפת את חברת הכנסת אורית סטרוק, של נעליך מעל רגליך שאתה מדבר עליה. מה שהיא עושה למען העם היהודי לא תעשה עוד 20 שנה. לא תצליח לכפר על כל החטאים שלך כנגד העם היהודי. תתבייש לך. אתה מכשיר היום טרור. טרור, אתם שיצרתם את הברית המכוערת הזאת, אתם שנותנים גב לאחים המוסלמים, אתם שמועצת השורא מנהלת אתכם ואומרת לכם מה לעשות, אתה עכשיו מצביע נגד הסדרה של המקומות הקדושים. עם ישראל לא יסלח לך, נפתלי בנט. אתה לא מסוגל להרים את הראש, אבל להגן בגוף שלך היום אתה כן מסוגל. אתה לא מסוגל אפילו להסתכל למחנה הלאומי בעיניים. בוא נראה אם יש לך אומץ לצאת החוצה ולהתחפש כמו שעשית באחד הקמפיינים שלך.
לראות מה באמת חושבים עליך. חושבים שאתה בושה, דירון עולם, תיזכר כמי שהרס, הרס את הסיכוי שלנו להקים ממשלת ימין. וחוק החשמל היום, שאנחנו בעזרת השם נבטל עוד בהקדם, רק על שמך יהיה. וכל טרוריסט שיפגע כאן ביהודי או ביהודייה, על שם שלך יהיה, ואת הילד. אני מסתכלת עליך, אל תפריע לי, אל תפריע לי. הילד, אני מסתכלת עלייך. ואני אומרת לך, כאבי הבטן שלך פה לא יעזרו. כאן שום כדור לא יעזור. מכרת את כל מה שאתם מאמינה בו. אתם בושה לממשלת הימין שאתם טוענים. אתם בושה למחנה הלאומי. ולא יעזור לכם שום דבר. לא תעברו את אחוז החסימה. נפיל אתכם ונחזור לשלטון לשמור על העם היהודי. תודה רבה לחברת הכנסת מאי גולן. להלן תוצאות ההצבעה, בעד 47, נגד 61, אין נמנעים. אני קובע כי הצעת החוק לא התקבלה. אנחנו עוברים לנושא הבא על סדר היום. 47, כן. אנחנו עוברים לנושא הבא על סדר היום, הצעת...